יש לו 7 שערים בקריירה שלו מול ביתר, זה המון ביחס לכמות השערים הכללית של ללה. והנה הכדור בתוך הרחבה והסיבוב, והנה ללה מנסה לראשונה, קליימן לוקח את זה בקלות. כן, והתחלה טובה של הפועל חיפה. יש לו 7 שערים בקריירה שלו מול ביתר, זה המון ביחס לכמות השערים הכללית של ללה. והנה הכדור בתוך הרחבה והסיבוב, והנה ללה מנסה לראשונה, קליימן לוקח את זה בקלות. כן, והתחלה טובה של הפועל חיפה. ללה דווקא הסתובב על רועדה ששגע פה במיקום ונכנס לפניו, מאוד מאוד אינטליגנטי שיכול לשחק גם כבלם ולעיתים אפילו כמגן ימני. מספיק כבר להחמיץ פנדל העונה. והנה ללה, ללה משתלט, מכניס כדור מצוין, והנה 1-0, כן! והנה החגיגה שיכול לשחק גם כבלם ולעיתים אפילו כמגן ימני. מספיק כבר להחמיץ פנדל העונה. והנה ללה, ללה משתלט, מכניס כדור מצוין, והנה 1-0, כן! נראית כמו יורדת פוטנציאלית כבר בשלב הזה. למרות שאני ראיתי אותה במשחק אחד ממכבי תל אביב, והיה כיף לראות אותה, אבל תוצאות עודן. כן, אבל עוד מוקדם, יש עוד הרבה זמן לאשדוד להתאושש, לסדר את השורות ולחזור לליג. והיא משחק הלחץ על שחקני ביתר, ועוד דבר, כמו שראינו ממש ברגעים אלה מהשוער פיט פלטהאוזן ההולנדי, הוא מבקש שהוא ימשיך ככה עם הכדורים הארוכים לעבר שחקני ההתקפה. עד עכשיו זה עבד, הוא רוצה לנסות להמשיך, לנסות. עם הלול. יזוויץ', עכשיו רועדה, ליאב, מה קורה? ליאב, בן שמעון פונה לפני דקה, אולי תמשיך עם ההתקפה. אבל אלי כהן יכול להיות מאוד מרוצה. שני שערים, בכדור של יזוויץ'. תלוננו שיזוויץ' לא נוגע בכדור, אבל המגיעות שלו בינתיים לא מדויקות. מלול. שני שערים, בכדור של יזוויץ'. תלוננו שיזוויץ' לא נוגע בכדור, אבל המגיעות שלו בינתיים לא מדויקות. מלול. כדור אורך של פיניירו. המגיעות שלו בינתיים לא מדויקות. מלול. כדור אורך של פיניירו. עכשיו ג'וליו סזר. ללה כבר תופס מקום. והנה בא הכדור אליו. לא מספיק טוב, אבל את הננג'יאני במשחק ליגה בסין גואנג'ו. אתם תהיו שם. בינתיים כדור של ללה בשחקנים באדום, אבל ורד ראשון עם הראש. אבו חצרה לא מגיע, שם מגיע פלטהאוזן. מחפשים שוב ושוב את ללה, ועכשיו הטעות. קליימן יוצא, אומר הכל בסדר, זה שלי, גם מרחיק טוב. עכשיו יזוויץ', רואה שער ריק, יזוויץ' מוצא את ללה, ללה בנבדל. הכל בסדר, זה שלי, גם מרחיק טוב. עכשיו יזוויץ', רואה שער ריק, יזוויץ' מוצא את ללה, ללה בנבדל, ויזוויץ' לא ראה שער ריק כנראה. הוא לא, שהוא ידע שגם אם הוא עיבד, זה כנראה לא היה מספיק חד ומהיר להיכנס לשער. וביתר מחפשת פתרון, אין לה בינתיים. 11 דקות להפסקה. כדור של מגבו, לא, לא מגיע למגבו. ומלול, אללה, ועכשיו אנחנו בדרך לשלישי, ללה, לא! קליימן עם יציאה מצוינת, וללה נתן לעצמו מקדמה מעט חזקה מדי. עכשיו מלול, עם הוצאת החוץ, ג'וליו סזר עם כדור ארוך. ניר מאבד את יזוויץ', מגבו ראשון. אצלנו בכדורגל, אבל יש באירופה הרבה מאוד שופטים שמחליטים שמרפא כזה זה כרטיס אדום, זה לא קשור בכלל למשחק. וכאן לידור כהן מקבל צהוב בצדק, אבל יש שופטים שגם היו דואגים אחרת, ואתה אומר עצבים. הנה בא כדור הקרן שמסתובב, פלטהאוזן במקום, עוד ניסיון של בריאון, נגיעה ראשונה שלו, ורד מנסה והכדור הזה חוזר, ויהיה ביתרי. ניסיון של בריאון, נגיעה ראשונה שלו, ורד מנסה והכדור הזה חוזר,
ויהיה ביתרי. כדור פנימה עכשיו, אין אבו חצרה, אין מי שימשיך, ולאלה עושה את הריצה שלו, הכדור הזה אליו. בואו נראה מתפרצת, שלאלה יודע לשמור על כדור, גם עכשיו הוא יודע, אבל העקב הזה מיותר. כדור ביתרי. לאלה דווקא הצליח להשתלט על הכדור הראשון, אבל אז ניסה להתחכם עם עקב. עושה את הריצה שלו, הכדור הזה אליו. בואו נראה מתפרצת, שלאלה יודע לשמור על כדור, גם עכשיו הוא יודע, אבל העקב הזה מיותר. כדור ביתרי. לאלה דווקא הצליח להשתלט על הכדור הראשון, אבל אז ניסה להתחכם עם עקב. ורד. הכדור. ורד לא עושה עבירה על ג'וליו סזר, וג'וליו סזר שולח את הכדור ללאלה, וללאלה מול השאר, אבל ללאלה מפספס. ואני אומר לך, עוד מצב להפועל חיפה, עוד פספוס, ולך תדע. והם הצטערו על זה, אתה יכול להגיד... יכל לסכן את השער של פלטהאוזן. אין שם נבדל. ללאלה בתוך הרחבה? לא. היה נבדל. קח זמן להניף את הדגל. כן, אתה יכול. תנסה מתפרצת עם יזביץ' וללאלה לא יגיע לכדור הזה. הנה אדילסון. מאו יעולה לפעם, אדילסון בא את השער הראשון שלה כאן הערב. אם יהיה אחד כזה, משחק שונה לחלוטין. פלטהאוזן, ולאלה מרחיק את הסכנה. אני חושב שהגיע הזמן לחילוף באדום, לא? כן, אנחנו רואים שאלי כהן קרא שם לחנן ממן. עדים מפררה. הסיבוב של שכטר לא מספיק טוב. ולאלה, תראו את המהירות של לאלה בתוך הרחבה. מסתובב טוב, משאיר את הכדור לאדילסון. אדילסון רואה רק רשת, הנה הביתה שלו, אבל שוב, ביתה. והשחקן הזה מוכשר, אבל אגואיסט אלי כהן מתפוצץ. עדף את הכדור לקרן. עוד כדור מורחק, עכשיו לאלה. בצד שמאל, מי שרוצה את הכדור פלקוצ'נקו, לא מקבל אותו, אבל עושה את הגליץ', ובכל זאת בריאון.